חשבתי שהיום, יום למחרת ראש השנה, זה היום הכי קשה. אתם יודעים למה? כי אתמול בתפילה, אז היו לי כל מיני מחשבות, מה אני רוצה לעשות, מה להשיג, לאן לפנות, מה לתקן, מה לשפץ. ואת כל זה, והיו לי תוכניות מאוד מדויקות. אבל היום אני צריכה להתחיל ליישם. וליישם זה מה זה קשה. כי כשאני מתחילה ליישם, אז פתאום מתחילות כל המחשבות האלה. מה הוא יגיד, ואיך הם יגיבו, ומה יהיה אם אני לא אצליח, ואיך אני ארגיש אם אני אכשל. ואולי זה לרעיון לא כל כך טוב. כי פה הרגע שמתחיל המלחמה הפנימית שלי, המשהו שלא נותן לי להירגע, ואולי לרדת מכל הנושא. אז קודם כל, מה שיעזור לי לא לשרוף את כל החלומות שלי, ולזרוק אותם לפח, זה פשוט להבין שזה דרכו של עולם. דרך העולם שברגע שעוברים ליישום, צצים כל החששות. וזה נורמלי. כי החששות האלה באו לשמור עלינו, כדי שלא נטעה. אבל אנחנו רוצים לשים אותם במקום, ולדעת שזה חלק מתהליך, אבל בואו, בפרופורציה. ואפילו העברית באה לשרת אותנו. שימו לב איך זה הולך. שמתם לב שבעברית המילה חלום, לחימה, הלחמה והחלמה, הם אותם אותיות שורש בהיפוך סדר. ואולי זה לא סתם. כי אולי באמת כשיש לי חלום גדול, באה לי מלחמה פנימית גדולה. אם אני אצליח, לא אצליח, ומה יגידו. ואז מה שנדרש ממני זה לעשות הלחמה בין החלק ששומר עליי, לבין החלק החולם שבי, שרוצה להעיף אותי קדימה. וכשאני אעשה שלום ביניהם, יהיה לי פתרונות מאוד יצירתיים חדשים שיותר מדויקים לי. ואז נוצרת בתוכי החלמה, ואני מוכנה לצאת לדרך חדשה בצורה הרבה יותר נכונה וטובה, ולהצליח. יאללה, בהצלחה!